הלהקות חוזרות, שירים במדים. האופוריה של אחר מלחמת ששת הימים יצרה שפע של להקות צבאיות וצוותי הוואי. היה לכך צורך טבעי, וזאת מכיוון שהקווים התארכו ונוספו יחידות שדה, ואולי הייתה סיבה נוספת, והיא התקווה שהייתה זו המלחמה האחרונה ומעטה לא נותר אלא להתבדר. בפיקוד המרכז פירק האלוף החדש את הלהקה שהתפרסמה בלהיטים כמו גבעת התחמושת, דובר צהל מודיע, קום לחל מנווה ועוד. ובמקומה הוקם צוות האבאי ששימש גרעין ללהקה העתידה וגרעין גם ללהקת הצנחנים. עם אותו צוות האבאי נחלק את השעתיים הבאות, וזאת באמצעות זיווה דהן ואסף שוורץ הטכנאים, עריכה דיגיטלית אילן הראל, הפקה יעקב אשר, וכאן אברהם זיגמן, השמח לראה חברים ותיקים שלא התראו במשך שנות דור. ועל מנת שנכיר אתכם מוזיקלית, נשמיע את רק לשבת שכתבו יוחנן זרעי ויורם טהר לב, שכתב את המילים, ושימו נלב לפואנטה שמתאימה כל כך לימים ההם של רק לשבת. רק לשבת, צוות ההוואי של פיקוד המרכז, ואני משאיר את המיקרופון שלכם פתוח, עכשיו אני פותח אותו. אם תרצו, תוכלו להצטרף, לתקן זיופים, לקחת סולואים משלא קיבל אז. ולהעיר הערות. בכישורים שלי כזמרת אז. הבטחת שתביא לי אקורדיון. שימו לב, רק לשבת. רק לשבת מגיע. גריאציה. תנסו לזהות. הנה את שם. זאת גילה. זכרתי את הכל יותר נמוך. היינו צעירים על זה. שפרנו בלי לאות על זה העיקרון. דודו, זה אתה. ממש לא. רק לשבת, בשטחים. זה הייתה פואנטה. כן, זה הייתה פואנטה. די. פואנטה. אז לא היו שטחים. הביאו אותנו רחוק. לא היה שטחים בכלל אז. מה זה לא היו? אתם לא זוכרים את הנסיעות האלה לבקעה? הייתה בקעה. אריה גדו. הייתה בקעה, אבל לא היו שטחים. המוצרים האלה שהם יורדים למטה, אתה זוכר? יהודה ושומרון, בקעה. לא, יהודה ושומרון קראו לזה אחר כך. קראו לזה על השטחים. בקעה, לא קראו לזה שטחים. אז לא קראו לזה שטחים, לא. מי המציא את זה? ממה זה התחיל השטחים? שטחים זה מה שצריך להקים התנחלויות, כל איזה שטחים. רק לשבת, רק לשבת, המעבד היה איתן שפירה, איתן שפירה, שהיה פליט כמוך מלהקת פיקוד המרכז, ועכשיו בואו נעשה הכרה איתכם, מי יושב איתנו באולפן? אסתי קוסוביצקי. איש הולנדר. אביב אגר. צרויה להב. אורי שבע. דודו זכאי. דודו, בואו תספר לנו בעצם מתי הייתה... אברהם זיגמן. היוזם. דודו, אתה היית בעצם ה... הייתי.
היית בעצם, בעצם מהאבות המייסדים של אותו צוות, כיוון שאתה הגעת מהלהקה שפורקה. קודם כל, ספר לנו קצת ככה... אתה רוצה לשמוע על הלהקה שפורקה? כן, ככה... ספר לנו ככה, מה היה שם בדיוק שזה פורק? זה הייתה למעשה הלהקה הפוליטית הראשונה בצבא. כלומר? כלומר שהם קבעו את גבולות מדינת ישראל, זאת אומרת, אנחנו. אני הייתי אז כפיון, אבל אנחנו קבענו את גבולות מדינת ישראל... צפון זה היה נתניה, דרום אשדוד ולא יותר. בר שבע, בר שבע. לא איזה בר שבע, בר שבע. בר שבע זה היה היום טיולים ארוך כזה, זה לא, לא נוסעים לבר שבע. אז... גנדי הגיע. אחרי זה גנדי הגיע, והוא רצה לקש תלך לעבוד בבקעה. לעבור את המוצבים, להיות קרביים וכל מיני כאלה, אז... לעבור קורס צניחה. לא התאים כל כך לחבר'ה אצלנו. תגיד, ולמה... אז כמה פעמים, באמת, כמה פעמים לא עברו את נתניה? חבר'ה ירדו מהמסעית אחרי נתניה. מי היה שם? אתה יכול להזכיר? היה קובי רך, היה חני חזון, חיליק צדוק, היו שם חבר'ה. חבר'ה טובים. איריס, כן, נכון. ואז מה... תמירה ירדני? לא, תמירה הייתה בלהקה קודמת. למה בעצם הוא השאיר אותך? קניתי, יהיה בטוב קיבוצניק. הוא השאיר אותך, את איתן שפירה. את גידי אמיר. את גידי אמיר, כן. נכון, את הלהקה. גידי קיבל את הפיקוד על הלהקה, כן. ולוס אנג'לסים, כן. נכון. ואני, לא יודע, הייתי בחור טוב כזה, מהקיבוץ, לא עשיתי בעיות, אז זה שיבוץ. ששר מאוד יפה דרך כלל. כן, גם שרתי, נכון. ואז בעצם, מה קורה? אומרים לך, אנחנו מקים סרט הווי חדש, או... איך זה מתנהל ממש? אתה תספר לי, אני לא יודע כלום בהיסטוריה. תמיד אני בא לזימן, הוא מספר לי על בית הוריי, מה שלך, כן? ינקל, שימון ספיר על הקו? אולי שימון יודע, הוא היה מפקד. שימון ספיר היה אז, נאמר, חייל קרבי בצנחנים? נאמר, אבל הוא לא כל כך רצה להיות חייל קרבי בצנחנים. כמו שהם לא רצו לעבור את נתניה. והוא חיפש להיות איש להקה. הוא אהב נורא, לדוגמה, ללכת עם כנפיים. נכון, נכון. אבל אהב יותר ללכת עם נעליים חצאיות. נכון, אני זוכרת. שחורות. ואיכשהו הגיע לאיצ'ה, עוד בת איצ'ה יבוא ויסביר לנו בעצם... איצ'ה יבוא? עם החתול או בלי החתול. אני רוצה להגיד לשאול ביבר, אני רואה אותו יום יום. ובעצם, שימון בעצם הוא זה שהקים את הצוות, נכון? הוא היה מפקד. הוא היה מפקד. ואז הוא הביא את דודו מלאקה. דודו מלאקה. ואת גילה, שהייתה גם כן אותו אזור. לפני גילה, סליחה. אני לפני גילה. אז תספרי, אז תספרי את. דודו, אני צודקת, כי אני בעצם הגעתי דרך צוות הווי של הנחל, שאיצ'ה קיבל אותי לשם, כשהוא היה עוד מפקד קצין חינוך של הנחל. קצין חינוך של הנחל. הייתי אמורה להחליף את אופירה בלוסקה בחורשת האקליפטוס. אני זוכרת שססי קשת בחן אותי. ואז הוחלט על הקמה של צוות הווי בפיקוד מרכז, אז איצ'ה פשוט לקח אותי כבר. לא היה צריך לעשות לי עוד מבחן, כבר עשו לי מבחן אחד. וככה אני הגעתי, ואז פגשתי את דודו ואת שימון, וגילה נדמה לי באה גם כן, פחות או יותר באותה תקופה. גליה אישה הייתה? כן. דניאל גליה אישה ושלומית אהרון התקבלו ללהקה הגדולה. אבל כיוון שהחזרות של הלהקה היו אמורות להתחיל זמן יותר מאוחר, אז, והן כבר היו מגויסות, גליה עברה איתי טירונות, את שלומית אני לא זוכרת מהטירונות, אז פשוט הם הצטרפו אלינו, יש לי פה תמונות באלבום שרואים אותן מופיעות יחד איתנו ב... כאילו התוכנית הראשונה. ואז איתן התחיל לעבוד איתכם, דודו? כנראה, אם אתה אומר... כן, כן, אני זוכרת אותו, אני זוכרת אותו. איתן שפירה? איתן שפירה. איזה, המוזיקאי? המוזיקאי, איתן בחור גבוה עם אקורדיון. לא, איתן שפירה מהפילהרמונית. אקורדיוניסט, אקורדיוניסט. זגמן, אני חושב שכולם צריכים לשאול אותך, כי אתה זוכר את כל הפרטים. הוא היה מהבית שלנו. הוא היה מאבד, אורי, איתן היה מאבד הרשמי, עד שהגיע זיגמן. אני אגיד לך מה היה. זיגמן עשה? מה זה עד שהגיע זיגמן? זיגמן כבר בא עם המורשת של גשם ראשון, כבר כתב שירים וזה, והוא באופן טבעי לאט לאט השתלט על הנושא המוזיקלי. זה לא עזר, חבר'ה, זה מה שהיה. לא, מה שקרה הוא... אני זוכרת את זה טוב. אני זוכרת את אלעד ירד אל הירדן. עכשיו אני נזכר מה קרה. דודו. מקסים, אבל זה מאוחר יותר. איתן הוא היה הקורדיוניסט של להקת פיקוד המרכז.
הייתה לנו תוכנית עם יאיר רוזנבלום. ויאיר רוזנבלום ירד עליו כרגלו, זיכרונו לברכה, ירד עליו, והוא היה מאוד מתוסכל, כי הוא באמת מוזיקאי מאוד פשוט מעולה, איתן. אז... תאמר שהפתיחה של גבעת התחמושת, של איתן, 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 איתן היה בוחן אקורדוניסטים לפי מי זה שידע או לא ידע את הפתיחה הזאת. זה גם נכון. אבל אז אמרו, איתן בחור מוכשר וזה, אז נתנו לו, למקום שיעבד ללהקה, כי יאיר היה שמה, אז נתנו לו את הצוות קצת להתאמן. ואני אז הגעתי לאיתן, ואיתן אמר לי, תעשה לי על הגיטרה B7 פלוס. תקע איזה אקורד כזה, תקעת, והראיתי לו את זה, אמר לי, בסדר, בסדר. קבלת, קבלת. אז היו לנו שני סולנים, אחד היה דודו זכאי, והשנייה הייתה גילה רונן. בואו נעשה פה את נחתה, ונשמיע לכם את כחלוף הקיץ. שיר יפה. ציפורים חולפות על פנינו, זה מה שהכנפיים הלוחר הבהיר ישראלנו לעצות השמיים. ציפורים חולפות על פנינו, כחלוף בודו, אתה זוכר? אני זוכר את השיר, כן. אני זוכר שגילה תמיד היו לבעיות. היית נחשב. מי זה כתב את זה? תהרלב והולנדר. הולנדר. לא אתה איש רגע. אני יודע, אני יודע. אתה מסבך אותי איתו עוד פעם. ופרסומות. הלהקות חוזרות, שירים במדים, והערב עם צוות ההוואי של פיקוד המרכז, שכרגע מעלעלים בין התמונות ונזכרים בימים ההם. ועל קו הטלפון נמצאת איתן עוד אחת שהייתה איתנו בצוות, אז הייתה איריס הרץ, היום איריס לוי. איריס? כן. שלום. ערב טוב. איריס, תגידי... רגע, לא אמרת לי שהבאת תמונות. אם היית אומר לי על התמונות, הייתי מגיעה במטוס. את יכולה עוד לעשות את זה. חבל שאת לא פה. מה, כולם הגיעו? כמעט. הרבה. אלה שהבריזו לא באו. מי זה עכשיו אומרת לי הרבה? אסתי. אסתי, יאללה, איזה יופי. תגידי, את לא מתביישת, תגידי. את פה מעבר לדלת ולא נכנסת לאולפן? דודו? לא, באמת. לא, אני בתל אביב, אתה יודע איפה אני? איפה זה תל אביב? אני בעבודה, בשליחות מקצועית, בהיכל התרבות בתל אביב. טוב, כן. ואני מקשיב בהפתקה. אז אסתר אופרים? ההפתקה נגמרה באסתר אופרים. או, איזה כיף לך. פשוט טוב, אתם יודעים. כן. ענקית שבה ענקית. כן. אתם יודעים מה, אני זוכרת נורא שאתם זוכרים דודו שהלכנו להתראיין אצל אהוד מנור. בגלל זה נעשית קריינית. בדיוק, ואמרתי לכם, אתם רואים ככה באולפן הזה, באורות האלה,
אני עוד אגיע לשם. לשם, לשם אני רוצה ללכת. תעזבו אותי עם הג'יפטליג הזה. אני, אני... הג'יפטליג. הלבנות האלה בארבע בבוקר שלוקח שעתיים לרחוץ, להוריד את זה מהשיער. אז אני אספר לכם בדיוק איך זה היה. הלכתי בדיזנגוף ופגשתי את אהוד מנור. והיה לו תוכנית שנקרא אז הכל על הקל. נכון. בימי חמישי. ימי חמישי אנחנו בדרך כלל נסענו הביתה. אבל לא, רצינו מאוד מאוד לפרסם את הצוות, אז התייעצתי עם שמעון מה לעשות, אז הוא אמר שנשאר דודו, אני ואת, ונלך לתוכנית של אהוד מנור. הלכנו לתוכנית של אהוד מנור. אתם מתראיינים? מה? כן. הלכנו לתוכנית של אהוד מנור, והיה לנו איזה שיר אחד מוקלט, אני חושב, והוא שאל אותנו מה אנחנו עושים בצבא, ואז אחד הטכנאים בא ואמר לך, תשמעי, יש לך קול פנטסטי, את צריכה להיות קריינית. כן, כן. בטח גרשון, גרשון מיטל. והוא אמר, לך, תשמעי, יש בחינות בגלי צהל, כדאי לך ללכת. ברצינות. כן, ואת הלכת, אבל אחרי שהצלחת שם, איצ'ה אמר שהוא לא ייתן לך... נכון, ואז כל הצוות התחנן. לא, אבל מה היה הטיעון שלנו? אמרנו שאם תהיה לנו קריינית שלנו בגלי צהל, ישדרו אותנו שם. דבר שלא קרה מעולם. נכון, נכון, ואת לא תאמיני, אבל מי שעכשיו נכנס לאולפן, זה איצ'ה בכבודו בעצמו. איצ'ה! כן? וואו. איצ'ה שלא הייתה לך. איצ'ה שהוא נעלב שאני רוצה ללכת לגלי צהל. בחיי שלא השתנית. לא, אתה נראה צעיר. אתה נראה צעיר ויפה כמו שהיית. איצ'ה, בוא תשב איתנו. בוא, יש לך פה כיסא. קח לך אוזניות. בוא נשחזר את האנשים. לא יודע, לא יודע. אז זה בעצם... איצ'ה, אנחנו מספרים עכשיו לאיריס לוי איך הגיע לגלי צהל. איך הגיע לגלי צהל, איריס לוי? איריס לוי. ובעצם אתה לא נתת ללד בגלי צהל, כיוון שהיא עזבה את הצוות. אבל אמרנו... לא היה כל כך קשוח, אבל לא כל כך רצה לתת לי ללכת. יותר מזה, איריס, את אפילו... קיבלת את המשכורת שלך בחודשים הראשונים בפיקוד המרכז ולא בגלי צהל. בואנה, זיגמן, מה אתה עושה ברדיו? למה אתה לא בפקולט בהיסטוריה? תחקירים ו... השאלה מה קורה כשבאות להקות אחרות, שהוא לא יודע לספר אליהם את כל הסיפורים, עלינו הוא יודע את הכל. גם הם לא זוכרים בטח כלום. תגידו, שמעון גם שם? שמעון הבריז לנו, הבריז לנו שמעון. אני זוכרת שהוא ריתק אותי ואת שלומית. ספרי קצת על זה, תספרי על זה. נסענו לירושלים, ואתם יודעים, המסעית או מה שזה לא היה עצרה. אתם שומעים אותי? כן, כן, שומעים אותה. כל הזמן. והוא אמר לנו כרגיל, אתם יודעים, 10 דקות, איזה פפיטה, פלאפל, ושלומית ואני היינו קצת יותר ענינות באותו רגע, ונורא בא לנו איזה חביתה. בשקם של רמלה. אז הרחקנו, לא, זה היה בירושלים, אז הרחקנו כזה ברחוב יפו למטה, אתה יודע, עד הרב קוק. כן. ושם עד שעשו לנו את החביתה עם הסלט, ואז רצנו מהר מהר, ושימון עשה ככה עם היד על השעון, איחרנו איזה 2.25 דקות, הוא אמר לנו, תעלו. ושאלינו, אמר, אתם מרותקות שישי שבת. והכי מצחיק זה שיצאתי מהריתוק הזה, עצובה ואומללה, פגשתי, נתן לי מישהו טרמפ. איש אחד כזה עם שיער סיבה, והוא זוכר את הסיפור הזה עד היום. ונראה לי מכובד כזה, ואומר לי, מה קרה לך? אמרתי לו, התקו אותי, וזה לא הגיע לי, ולא, אבל לא אכפת לי, כי עוד מעט אני אהיה בגלי צהל, אז אמר לי, כן, אז תראי אותי שם הרבה, קוראים לי יעקב אגמון. ואחר כך פעם קראתי שירים באיזה ערב, והוא זמם לספר את זה לקהל, ואני הייתי, ממש החזקתי אותה שלא יספר את זה. קיצור, הרבה עלילות. איריס, אנחנו נשמיע לך עכשיו איזה שיר? יאללה כיפק, ותגידו, תרשו לי לחזור לאולם לאסתר? ודאי. נהדר. יש לי חדשות בשבילך. אז יש לי חדשות. זה ככה הולך, נכון? נכון, זה היה שיר בנים, שיר בנים. ותביא שם לשמוע את כל הבנים של הלהקה. נהדר. 4 בנים סך הכל. אז אני נפרדת מכם בנשיקות. גם לא. ואני אקשיב לשיר ואני ארוץ להופעה. להתראות. לילה טוב. ומה היא עושה שם? היא משודרת. משודרת. רגע, כרגע יש הפסקה, כי פעם קודמת הסבר שהייתה הפסקה ודיברתי בכל האומה שמעה אותי. גם עכשיו שומע אותך. לא, שאני יודע על מה לדבר. אז ככה, בקשר למצב. לא, רציתי להדגיש במיוחד. אז יש לי חרשות, אז יש לי חרשות,
אז יש לי חדשות בשבילך, אז יש לי חדשות, אז יש לי חדשות, אז יש לי חדשות בשבילך. איצ'ה, שים את האוזניות, תשמע. זה שימון, שימון ספיר, בקולו הצלול. ולא נמצא כמוך מתל אביב ועד חיפה, כמו שרצי סתם ברגל לא הולך. זה ויברת סבר יפה. אז יש לי חדשות, אז יש לי חדשות, אז יש לי חדשות בשבילך, אז יש לי חדשות, אז יש לי חדשות, אז יש לי חדשות בשבילך. זה תקופת המודולציות. רוני ויטלס. נגיע אל ביתך ועדי שוב עד אישה, ובטובך תואי לי רק בקושי לחייך. אז יש לי חדשות, אז יש לי חדשות, אז יש לי חדשות בשבילך. אז יש לי חדשות, אז יש לי חדשות, אז יש לי חדשות בשבילך. אם את חושבת שאת היחידה, אבל שלא ביקש אצלנו עוד ביחידה, היית שם מכירה את מיקה, כן זה מסתבר. היא החדשות בשבילך. היא החדשות בשבילך. כזו מזכירת המפקד, איך היא שמחה וחומת לבבינו הרועד. ולמולה מזמן היית כבר מורידה אפך, כן יש לי חדשות, כן יש לי חדשות, כן יש לי חדשות בשבילך. כן יש לי חדשות, כן יש לי חדשות, כן יש לי חדשות בשבילך. איצ'ה, אנחנו ככה פה בהתחלה סיפרנו שהוקם צוות הוואי, שהיה גרעין של הלהקה העתידה וגרעין של להקת הצנחנים. למה בעצם הוקם צוות הוואי הזה? אתה היית קצין החינוך אז. אחריות עליך, איצ'ה. אז זה כבר בשידור. כן. תראה, בשעתו, בתקופה ההיא, היו חסרו גופי בידור. באופן טוטלית, כללית. אומנים לא כולם היו במילואים, ואומנים עולים כסף, כבר אז הם עלו כסף, מעניין שהדברים נשארו, לא משתנים, ורצו לחסוך את העניין הזה, והקימו כמה שיותר גופי בידור. מה עוד שעל גופי הבידור שלנו הייתה לנו שליטה הרבה יותר רחבה, לא רק במובן הפיזי של אתם תופיעו מחר שם ופה, אלא גם בתכנים, בסופו של דבר, גם בתכנים. וזה היה חשוב מאוד, ולכן קמו הצוותים. כשאתה אומר בתכנים, היה איזשהו עניין להעביר מסר מסוים? מה זאת אומרת? כן, השירים היו צריכים להיות חינוכיים. תראה, כשאירחנו פה את צוות הוואי של הנחל הראשונים, האלה שהיו איתך בעין חצבה, באמת הם סיפרו שהם היו כמו פוליטרוקים של הצבא. העבירו מסר שבאמת היה צריך להעביר. אבל אנחנו בכל זאת בקופה קצת יותר מודרנית ב-69, לא ב-55. גם לפני שנתיים זה עוד לא היה מודרני כל כך. אז גם היום. היה, מה זה מודרני? המודרניות התבטאה... אבל נזכור זאת. לא, המודרניות התבטאה במקצבים ובמוזיקה, שזה היה כבר טיפה מודרני. אבל בתכנים בשום אופן לא, על מה אתה מדבר? תראה, השמענו את השיר... השכנו את הפלמח ואת ההגנה. היו דברים שאסור היה להגיד, זה... כן, מילים גסות אסור היה להגיד. השיר הראשון שהשמענו היה רק לשבת. אני לא יודע אם יורם תרלב היום היה כותב שוב את השיר הזה. איזה, רק לשבת? רק לשבת. רק כאן הגענו לגולן ולרמה ולסיני. רק לשבת. והרמטכ"ל אמר, רק לשבת, רק לשבת, רק לשבת. לא יודע מה הם היו כותבים דבר כזה. אתה חושב שאז כתבו את זה באמת ומתוך... התכוונו לזה. כן, ממש. עובדה שאנחנו יושבים שם, אתה יודע. תקועים שם. אבל איתה, אני זוכרת, אמנם באמת היה לפני הרבה שנים, אבל יש לי מין זיכרון כזה שאחת הסיבות גם ליצירת צוות הוואי בניגוד ללהקה, או לא בניגוד, בסמוך ללהקה, זה גם העניין הטכני-פיזי. נכון. כדי שנצליח להיכנס לאותם מוצבים שאני לא אשכח אותם כל ימיי, את הירידות
הקרבות האלה בבקעת הירדן, למוצבים שבסופו של דבר אנחנו היינו רבים יותר מאשר החיילים, כי היינו, נדמה לי שהגענו אפילו לעשרה במספר. אבל זה היה כל כך נגיש, כל כך קל להגיע. אתם הייתם יותר ניידים מלהקה. בפירוש, בפירוש. לא עשינו חזרות כל כך הרבה זמן. תוך זמן קצר היו מספר שזה הוצאת אותנו להופעות. זה הצוות הראשון, אבל הצוות השני, זה בדיוק הייתה הבעיה. אני זוכרת, אנחנו היינו 14 איש. והיינו כבר כמעט כמו להקה. הייתם להקה. רק בשביל לא לתת לנו אוטובוס. ועכשיו אני מתלוננת רשמית. טלנו במסעית כמו בהמות. טוב שלא בקומן כאן. 14 איש עם הציוד, עם התופים. היה לנו תופים. והיה לנו... ועם הקולוסת וזה, ורק קראו לנו צוות הווי. אני חושב שמבחינה הזאת, אני חושב שאנחנו היינו המשך של הלהקות הקודמות, הראשונות. נסענו במסעית של להקת פיקוד המרכז של השנה. אנחנו עם הדבר האמיתי, תגיד. עם כלים אקוסטיים. כלים אקוסטיים, שבסופו של דבר קיבלנו מתי שהוא איזשהו מיקרופון מסכן ככה, כדי שנוכל לשיר בלי להתאמץ יותר מדי. כן, לא תמיד שרנו עם מיקרופונים. זה היה גוף בפני עצמו, לא צריך לומר שהצוות הבא היה הכנה ללהקה, בשום פנים לא הכנה ללהקה. שני דברים, היו חבר'ה מצוינים בצוותות הבאי, גם ברמה מקצועית מעולה, והיו כאלה גם בלהקות, לא צריך בכלל להגיד שהיו כאלה. אבל הייתה בכל זאת איזושהי היררכיה. אני זוכרת איצ'ה. מלאכותית. אתה בטח לא זוכרת. שמה? אני זוכרת... למה את בטוחה שאני לא זוכרת? אני לא מבין. הוא בטח זוכר. כן. לא, עשו את הבחינות ללהקות, עשו במשותף בכלל להקות. ואני זוכרת שאני התקבלתי ללהקת פיקוד דרום. כן. ואתה... לקחת אותי, שלפת אותי לצוות הווי, פיקוד מרכז, ואני מאוד כעסתי, כי רציתי להיות בלהקה ולא בצוות. אבל לפחות היית בסבת, אני תוקע לך כף שהיו מקבלים אותך בסוף ללהקה, לפחות היית בסבת. ומפואר, בצוות מפואר. זה פואר, אין מה לדבר. אני זוכר שמרוב פאר, אז לפעמים היו שולחים רק את ג'ינג'י, אורי וגולי. לאן? כל כך היינו מפוארים. לא, אנחנו ישבנו בצד. והם שרו את הפאר. והם שרו, כי זה מה שהיה, זה מוצבים קטנטנים כאלה. כבר אז מה שדיבר לחיילים זה היה אורי. בין המיטות, את זוכרת? אנחנו עשינו אורי. אורי לא היה צריך שום איזה, אורי יכולה להופיע בפני עצמו. הרמטכ"ל התימני, הוא היה וזהו, גמרנו. כבר גיטרה, בטוח. איפה, אני הבאתי גיטרה, זהו. טרור יקרה, וזהו. זה לזכותו של איצ'ה, ינר. שהוא תמיד ידע להבחין מי ראוי להיות איפה, ותמיד ידע לשלוף את האנשים הנכונים במקומות הנכונים. ואז יום אחד, כשכבר הצוות היה מגובש, כשפה הופענו, פתאום הביא לנו איזה בחור תימני קטן. אמרנו, מה זה? אמר, הוא לא יתערב איתכם, תנו לו לשיר סולו, הוא כבר יעשה את שלו. וזה אכן כך היה. יואו, תשאיר לנו. איזה קול, איזה. אורי, תן משהו. אורי. אם מזכירים עכשיו את איצ'ה, אז יש לי הזדמנות להודות לו. עכשיו. שהוא היחיד שהצליח להוציא אותי מחיל חימוש. אני התקבלתי לארבע להקות צבאיות. נורא שלוש, ארבע הופעות של להקה, הוצאתי אותך. אני לא יודע איזה תורה נתת, אבל אני זוכר שאני זלזלתי אז ששימון נשלח אליי הביתה, שאני אבוא להיבחן. סליחה, על מי זה שימון? שימון ספיר. שימון ספיר. שהמפחד הצוות. כן, כן. אז אמא שלי אומרת, למה אתה לא עונה להם? למה אתה לא מתקשר? הוא כבר התקשר, הוא כבר היה פה. וזה לא יפה, אתה צריך להתקשר. אמרתי, כל אלה מהלהקות הצבאיות, הם רק מדברים. שום דבר לא עושים. כי לא הצליחו להוציא אותך. לא הצליחו להוציא אותי בגלל שהתקבלתי לארבע להקות, ואף אחד לא הצליח להוציא אותי, ורק... מה היית מייצר פצצות? לזכותו של איצ'ה, שהוא הצליח להוציא אותי, הוא עשה, אני יודע שהוא עשה תרגיל יפה, יחד עם זכרונו לברכה, אלוף הפיקוד, גנדי, שהעבירו אותי מחימוש, שהייתי בצריפין, העבירו אותי ל... כעבור שנה וחודשיים, לחימוש פיקוד מרכז. המרכז. כן, ולחימוש פיקוד מרכז, הוא שלף אותי. ואני אמרתי לו, הוא לקח אותי לרעיון, אמרתי לאיצ'ה, אמרתי לו, אתה לא תצליח להוציא אותי. אז הוא אומר, תחזור, תחזור להחידה שלך. תחזור. עזרתי, ואחר כך אומר, הצלחתי? אלופים אז התעסקו בלהוציא זמרים מלהקת פניה. מקלום, כן. אורי, אתה מוכן לשיר משהו? שיר עכשיו? כן, בוודאי. איזה שיר, לכבוד שבת? אני באתי במיוחד, אינה. שיר לנו. איזה שיר? מה שאתה רוצה. דרור יתרה. דרור יקרא לבנים בתבעיני צורכם כמו בבא כל החיילים עיניים שמכם ולא
ציור של מעט ישבו נוחו ביום שבת ישבו ונוחו ביום שבת נשמיע לכם משהו של הצוות. אני עכשיו, למעשה, אני ממשיך להופיע. כן? כי אני לא יכול בלי להופיע. ואני רק לומד חצי יום, זה הכל. זה גם משהו. ללמוד בערב. 18 שנה לומד חצי יום, ומופיע בערב. זאת אומרת, הלימודים קשים כנראה. לימודים קשים. לא, אלה לימודים שאין להם סוף. לימודי קודש. לכיתה שמינית. לימודי קודש. לימודי קודש. זה כל הזמן עולה ועולה. כל הכבוד. איצ'ה, אתה היית במידה מסוימת גם תחרי על הרפרטואר שלנו. בוודאי. ואחד השירים היפים שהסקת לנו, זה היה של מוישה וילנסקי וליה נאור, ירח מלא. כן, לא שומעים אותו. הנה. ירח מלא, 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 היא שומעת אותנו היום כדי? בגילה? איך? רונן? לא, אז. אז רונן. תמיד רונן. שיר יפה לכל הדעות. דודו משתפך. מזל שהארץ קשור בדבש ירח מלא מלא ספרתי זה נחמד ירח כזה קוסם? קוסם, הוא חבר בארגון הקוסמים הבינלאומי. מה לך בלא? אני הייתי עכשיו בלוס אנג'לס. הוא הפתיע אותי, בא להופעה. אה, מה אתם כאן? בא להופעה, הפתיע אותי. הייתי סך הכל יום אחד שם. איפה אתה גר? חולון. חולון. על חודו של הברוש עולה מילה שלי אומרת אסתי מזל שהערב חוזר ותמיד יחזור מזכיר לי דברים שפשוט זה נעים לזכור זה היה, אני חושב, הצוות הכי קרבי בצהל. אתם לא תאמינו, עכשיו מההייווי, מההייווי בניו יורק, גילה רונן. קבלו אותה. גילה? מי זאת גילה? גילה? גילה רונן בהייווי של ניו יורק. ינקלה, תן לנו את גילה. מה היא עושה שם? יורדת. אתם שומעים אותי? אוי! גילה! גילה. מה שלומכם, חבר'ה? שלומנו טובות. איך תפסתם אותי בגשם שוטף על ה-Westside Highway בניו יורק? יאללה. אני נוסעת הביתה מעבודה. איזה עבודה. יש לך כבר מבטא אמריקאי, גילה. איזה עבודה. לא יאומן בכלל. אני מדברת איתכם. למה לא אמרת לי שאת שם? הייתי לפני שבוע בניו יורק, שבועיים הייתי שם. זה אורי שבח. למה לא? אני לא ידעת שאני פה, בכלל ידעתי שאני בארצות הברית. היה לי 5 הופעות באזור ניו יורק. אה, נהדר, יש מישהו שעוד מופיע ככה באופן קבוע? מה, סופר? דודו מופיע, ואיצ'ה מופיע, הופיע פה באולפן. יפה מאוד, כל הכבוד. גילה, מה את עושה? אני גם לפעמים מופיע. כן? שרה עדיין? כן. שירים ישראלים, עבריים? בכל מיני סבל כבר לג... אסיר מספר 9, לא? כן. מיכל, שלום. מיכל, שלום.
לא, היא שרה את זה. גילה, גילה שרה את הסרטון. יצא לך, גילה, יצא לך לשמוע את השירים שפה השמענו של הצוות? לא, רק את ה... רק את הירח מלא שמעתי. אז תשמעי, נשמיע לך עכשיו את... היה יפה מאוד אחרי כל כך הרבה שנים. כן, נשמיע לך עכשיו את שאול, ובתום שאול, את תשמעי אם תרצי גם פרסומות. הנה שאול. מה זה שאול? תשמע. זה שיר כזה שלנו? הנה. הכל בגללך. זה הכל לפני שנה. זה היה המשך לקום לכם לנבא או משהו? אני חייבת שיהיה לי את הדיסק הזה. הילדים שלנו לא היה מלך. יש לי מילי, אני לא יודעת. אני 22 לפני שבוע. בואו, אני בת 19. המלך שאול מצא. המלך שאול לא רצה. לא רצה. איפה אדון ישולה? איזה תזכור לשם התיבות, אה? יכול להיות שהגיע לך. אה, את האולפה, את האולפה. אלי ישולה. 1, 2, 3, 4. אה, אומרת. הוא שאתה אולפה. דוג לה, אדון אותה. גילה זאת עד. וסלי. אני וסלי. אני וסלי. אני וסלי. אני וסלי. מה שאתה שומע? לפני שהוא הלך ללנקה, גליה. זה דני. זה סולו של שימו. סולו של שימו. זה דני, אבל לא וסלי. זה דני. מעין מעניין מה אני עושה? אני חושבת שצריך לתלבים גלי ישן? פרסומות. הלהקות חוזרות, שירים במדים, והפעם עם צוות ההוואי של פיקוד המרכז, צוות ההוואי של הצנחנים. איצ'ה, אתה בעצם רצית לעשות בצוות הוואי, עם צוות הוואי של פיקוד המרכז, מה שעשית עם צוות הוואי של הנחל, זה היה המודל שלך? מה עשית לצורך זה? קודם כל בחרתי את האנשים המתאימים. קשה לי להגדיר איזה מין טיפוס צריך להיות בצוות הוואי מרכז כדי לדמות לצוות הוואי של פיקוד המרכז. אבל כללית, זה היו חבר'ה שברובם ככולם היו בוגרי תנועות נוער בצורה זו או אחרת, או שלמדו בבתי ספר. או קיבוצניקים. או קיבוצניקים כמובן. או בבתי ספר כאלה מהמפורסמים. וזהו. אני רוצה... זה דבר ראשון, זה היה האנשים. אחר כך הרפרטואר. אז זהו, ברפרטואר עצמו, אתה הבאת לנו אז את ייבנה בית המקדש. כן. של נעמי שמר. ועשינו... של נעמי שמר, כן, ייבנה, כן. כן. עשינו אז חזרות שם בפיקוד המרכז ברמלה, בקומה השנייה, כשבקומה הראשונה היה המטבח של הפיקוד. ושארנו שם איבנה, איבנה, אתה זוכר דודי? אם אתה אומר, אני זוכר. והטבח בסוף אמר, נמאס לי כבר מה איבנה, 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 איבנה. אז זה הסיפור של איבנה,
ואתה היית אחראי לאיבנה הזה, כמו שהבאת לצוות של הנחל, דברים של נעמי שמר, הבאת גם את שירו של אבא של נעמי שמר לפיקוד המרכז, ובזה אנחנו נסיים את השעה הראשונה, אחר כך אנחנו נעבור לדרת השנייה שהיא צוות של הצנחנים, ואנחנו רוצים להגיד לגילה רונן, שנמצאת בהייווי של ניו יורק. גילה? כן, אני פה. אנחנו רוצים להגיד לך שלום. שלום. ואנחנו נקווה לראות אותך מה שיותר מהר אצלנו כאן. כן, גם אני, ואני... ותשמעי את איבנה, את זוכרת את איבנה? בטח שאני זוכרת. תשמעי את איבנה. אחד השירים הכי אהובים אליי. אם את תשמעי את איבנה, אז את תגידי להיווי של ישראל. כן. איבנה של נעמי שמר, צוות הוואי של פיקוד המרכז, שירו של אבא. גילה, להתראות. להתראות, תודה. ביי, גילה. ביי, ביי. ביי, גילה. ביי. זה היה להפתעה? אם בער חצר את האבן להקים מניין חדש. אסתי, את הסולנית פה. כן, לא יעזור לך, יעד. הראשון המוקלט שלנו, כן. זה איץ' הביא לנו את זה. ארז, ארז, במקום דהר דהר בהר גהתה, ארז, ארז, במקום דהר דהר אסתי זאת לא נורא, אפשר לתקן זיפים גם היום, זה לא נורא. וכולם תמה לנו עוד שעה. איזה שיר יפה. מקסים. אני איתכם גם בשעה הבאה. אתה יכול לאהוב אותה, לא לאהוב אותה. בדיוק. הלהקות חוזרות גם בשעה הבאה עם צוות הוואי של הצנחנים, שזה צוות הוואי של פיקוד המרכז.
הלהקות חוזרות, שירים במדים. והפעם עם צוות ההוואי של פיקוד המרכז, שמשנה אדרת והופך להיות צוות ההוואי או להקת הצנחנים. וככה הם נשמעו בצוות ההוואי של הצנחנים. כי זה היה חפיפה. מי זה מי? מי היה עושה את זה? כולם בסוף, בגלל ג'ינג'ה ודילה. כן, חשבתי שצריכים ככה לשיר. הכל היה יוצא טוב יותר. עד היום. תשאלי ירושלים, מה שלומנו בקנה? זכרתי שהיה קיים שם. בגדה. בגדה? כן. עכשיו אני מבינה איזה מסרים אתם ניצלתם בתי בשביל להעביר לאומה. מסרים. מסרים. מה הדל? לא, ים אחד שומעים אותם. הוא היה מחד צמחני, שאנחנו היינו מחד צמחני. זה היה צוות ההוואי של הצנחנים, או להקת הצנחנים, עם חרוזים של יורם טהר לב, כמו נו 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 נו, הו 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 הו, ממי ממי ממי. זה היה שיר, זה היה שיר הפתיחה. זה היה שיר הפתיחה. איצ'ה, מה גרם בעצם לצוות ההוואי של פיקוד המרכז להפוך להיות לצוות ההוואי של הצנחנים? רק שנייה, השיר הזה הוא של יורם טהר לב? כן. אז גם יורם השתכלל במשך הזמן. בוודאי, בוודאי. אגב, ראשית דרכו של יורם כפזמונאי, היה בלהקת... הנחל. כשהייתי קצין חינוך שלו, הנחל. כן. השיר הראשון שהוא חיבר ללהקה צבאית היה 4 אחר הצהריים. שהיה הרבה יותר טוב מהשיר הזה. זה הרבה יותר טוב מהשיר הזה. ולא מזמן נפגשתי איתו ונזכרנו בעניין הזה. מה שאלת לגבי... מה פתאום צוות הוואי של פיקוד מרכז הופך להיות לצוות הוואי של צנחנים? אז ככה, בשעתו יצא הוראה של המטה הכללי, שאין לשבץ בעלי פרופיל גבוה בלהקות צבאיות ובצוותי הוואי. עכשיו... למה כל זה? כי חסרו חיילים לצבא הגנה לישראל? מה? חסרו חיילים לצבא הגנה לישראל. האמת היא שזה היה די מוצדק, כי למה בעל פרופיל גבוה ילך לשיר ולא ילך להצטרף ללוחמים? ואז אמרנו, אוקיי, אז בואו ניצור צוות הוואי שיעבור את כל האימונים של הצנחנים, ואחר כך יהיה בחטיבת הצנחנים. מה זה הייתה חטיבה? יהיה חלק מהחטיבה. וככה גייסנו מספר חברים, שאגב היו בטירונו של הצנחנים. וגם עברו... היה בצנחנים ממש. וגם צנחו. וגם צנחו. כל הבנים צנחו. דרך אגב, אני זוכרת שאתם רציתם שגם אנחנו נצנח. גם אני לא. כן, הבנות. ואני זוכרת שאנחנו, אני ארגנתי מרד. רציתי לצנח? לא, לא רציתי. עכשיו, אין ספק שמבחינת תחזוקתית, להחזיק גוף כזה, חטיבה לא יכולה. חטיבה לוחמת לא יכולה להחזיק גוף שיקרא להקת הצנחנים, ואז הם השאירו שאומרו אותם בפיקוד. והפיקוד טיפל בהם כאילו חטיבה. ויום אחד, אני זוכר שהמח"ט של הצנחנים, חיים נדל, אמר, טוב, היות ויש לי חיילים בפיקוד, אני רוצה אותם אליי לחטיבה. והוא סיפח אותם לחטיבה, לתקופת מה, אבל מהר מאוד הוא החזיר אותם. למזלם.
כן, למזלו גם. בואו עכשיו שוב נזכיר למאזינים, אם אנחנו... אבל צנחנו, זה היה... זו הייתה חוויה גדולה. זה היה ממש לונה פארק. גם כל המדינה דיברה על זה, שחניכי להקה צבאית וצומחים בחייך. נכון, אז אנחנו צנחנו, זאת אומרת, אנחנו היינו באים ככה 7-4. והיינו עושים את כל התרגילים האלה, היינו הולכים הביתה, ואחרי זה הצנחנים היו מתחילים לרוץ, כל הלילה. אנחנו הולכים הביתה. בואו נזכיר למאזינים שוב מי יושב איתנו כאן באולפן, והפעם באדרת של צנחנים, בקומדה של צנחנים. אני? כן. אני? דודו זכאי. אורי שבע. צרויה להב. אביב אגר. איש הולנדר. איש הולנדר. קצין החינוך. אסתי קוסוביצקי. מה שקרה הוא שהייתה לנו, הייתה אז מעבדת, דרור חפקין שהייתה מעבדת הראשונה, סוכנה לברכה, וגם התחילו שם העמדות ככה יותר, אני זוכר האנקדוטה אחת. היה אחד שמוליק, איך קראו? הפנטומימאי הזה. כן, מלכת השריון. אבל אני זוכר, אני זוכר איצ'ה פעם הביא את שייקה אופיר, כיוון שהבן שלו אלעד היה בלעקה. ושייקה היה אמור לביים או להראות משהו לתוכנית. מה ששייקה עשה, הוא רצה להראות איך צריך להעביר מערכון של בלהקת הצנחנים. אבל שייקה הוא שייקה. והחברים האלה צריכים... אז הוא התחיל ככה. הוא אומר שאפשר לעשות מערכון של מילה אחת, או של שתיים, שלוש מילים. והמילים הם, מהו צנחן? אתם זוכרים את זה? לא. הוא הדגים ככה. רק אתה זוכר. הוא הדגים ככה. הוא עלה... הוא עלה לבמה, אמר ככה, צנחן. מה זה צנחן? צנחן, זה לא צנחן, צנחן, צנחן. צנחן, זה צנחן, זה צנחן, זה צנחן, זה צנחן, זה צנחן. וככה עם המילה, והוא השכים אותנו שם כולה. אבל אחר כך מישהו ניסה לעשות את זה, בחו בזה. השיר אבור לצלחן שלי, אתם זוכרים אותו? זה היה ההישג הכי גבוה שלנו, הגענו למקום שני במצעד. נכון, אני זוכרת. כמעט הגענו לזה, אבל זה היה מקום שני, שבוע אחד. שיר של דרור חפקין, שיר של דרור חפקין. אתה כבר לא היית. יעל גלבוע. אני לא זוכר כזה. יעל גלבוע. יעל גלבוע שרה, היא כתבה את המילים. העיבוד של דרור חפקין. היה זה שלב שהביאו את רות מוטס. השיר הוא יפה. דהרנו. זה היה רק קר. אוי, כן. הייתה חברה של בני נגרי. נכון. של מי לא? לא צריך קיים. זה היה בפסמור, כי אמה אתה חושב, אמור לי על הצנחן שלי. אמור לי על מה אתה חושב, אמור לי על מה הצנחן שלי. אפילו סולו פה, אתה לא זוכר? אתה מולך בעננים, אתה מוסר דש לגלים, לך שרות הציפורים. אתה גיבור לילדים, צנחן שלי. מי שמנגן פה גיטרה אקוסטית, מיגל. מיגל, אוי, נכון, הוא היה חבר שלי קצת. נכון. הנה את האולפה, ראית אותו בתמונה? את האולפה, אחר כך ראית את השליט שלי. מי? מיגל. מיגל. לא, זה אולפה. זו גילה. אדם בשם איתן שפירה, מה איתך? תגיד לי. אדם בשם איתן שפירה. אורי, שוב אתה. אני אורי. צרויה, שומעים אותך פה. אמור לי את מי צנחן שלי,
כמו רגילה. אמור לי את מי אתה אוהב, אמור לי את מי צנחם שלי. את כל הבחורות כולם איתך פועם רק בשבילן, הרי אליך יש לב צנחן. ואף מכאן לכאן צנחן. איש הולנדר, אתה ניגנת אז אקורדיון בצוות הזה? כן. אבל היה מישהו שמאוד מאוד פחדת ממנו, היה מגור האקורדיוניסטים, זה היה איתן שפירה. עד היום, עד היום. איתן. לא, היו שניים, גם הוא וגם יגאל גוטפריד. איתן? איתן שפירה איתנו? אני מדבר. מה שלומך, איתן? תודה רבה. היום המתופף של הפרקשניסט של התזמורת הפילהרמונית, ואז היה אקורדיוניסט של להקת פיקוד המרכז. והמעבד המוזיקלי גם. והמעבד של צוות הוואי של פיקוד המרכז. נכון. השמענו כמה שירים שאיבדת, איתן, ואנחנו היום עוסקים בפיקוד המרכז, נמצאים פה דודו ואורי וצוריה ואביבה ואישי ואיצ'ה ואסי אפילו. וואה, איצ'ה הבאתם. כן, יש גם כן פה. כן. איתן, ספר לנו קצת איך זה לעבוד עם צוות הוואי, זה משהו מיוחד, זה אחרת מלהקה, או איך, מה? זה פשוט פחות אנשים. כן, ואז מה? אבל לא, אני חושב שהעבודה בעצם הייתה אותו דבר. עשיתי את זה בתור עוזרו של יאיר רוזנבלום בלהקה, ועשיתי את זה בתור עצמאי, בצוות הוואי. קיבלתי עליי, זאת אומרת, איצ'ה הטיל עליי את את המסע הזה של להיות המדריך והמעבד המוזיקלי של הצוות שהקימו אותו. העניין היה רק שהצוות הזה היה כאילו אנשים שחיכו לתורם להיכנס ללהקה, זאת אומרת, זה היה כאילו, זאת הייתה הרגשה שלי. שם הייתה גם שלומית אהרון. או, זהו, אתה פשוט, זאת הייתה הרגשה מאוד סובייקטיבית, בגלל ששלומית וגליה באמת היו אמורות להצטרף ללהקה. רק הלהקה עוד לא התחילה אז את החזרות, וזה היה זמן ביניים בשבילן. אבל רק שתיהן, אף אחד אחר לא. אתה זוכר את הצוות הזה? לא, אבל גם דודו היה, לא? לא, דודו היה בלהקה איתי ביחד. נכון. אבל הוא היה אמור להישאר בצוות, נכון, דודו? כן, אני הייתי אמור להישאר. אבל איתן, מה אני אגיד לך? אני יושב עכשיו, שומע את ההרמוניות האלה, אני אומר, אין כאלה יותר הרמוניות בארץ. פשוט כיף. זה נכון. זיגמן שלח לי את הדיסק שלפני איזה כמה חודשים. לפני שנה, בדיוק. בטובו, והיה מאוד, זאת אומרת, ואני פשוט... אחרי שלא שמעתי את זה כל כך הרבה שנים, יכול מאוד להיות אבל שעכשיו, בגלל שזה יצא על דיסק, אז גם אפשר יהיה קצת פה ושם להשמיע את זה, כי אני יודע שמהסרטייה הם לא אוהבים לשדר. נכון מאוד. אני רוצה להגיד לך משהו, עידן. אתה למדת מיאיר רוזנבלום להתעלל באנשים. לא נכון. זאת אומרת, לא, לא. אתה לא הכרת את מוזיקלית, מוזיקלית, מוזיקלית. מוזיקלית. לא, שאיתן היה נורא נחמד. לקחת אקור דימינישט, לפרק אותו, ולתקוע למישהו, להשאיר שם למעלה, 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 זה התעללות. תראה, יאיר התעלל באיתן לא מעט. אני לא חושב, אני לא הייתי זמר. כנראה שלזיגמן היה ממי ללמוד. אני לא הייתי זמר, תשמעו. אני אבל עזרתי לו להדריך. אבל אתה טענת שגם אנחנו לא זמרים, זה בסדר. לא, לא, אני חושב שדווקא יצא שם לגמרי לא רע. כן, נכון, יצא יפה. הייתה לנו שם זמרת סופרן אחת מעוללת, שאחר כך אני הייתה שחקנית מאוד מעוללת. ועד היום רואים אותה בסדרות מאוד מעוללות. אחת שלי אומרת לי, זאת אומרת. אתה יכול לציין את שמה, איתן? מה? אתה יכול לציין את שמה? אסתי קוסביץ, מה זאת אומרת? תמיד הייתי שואל אותה אם היא הנכדה של החזן הידוע, אבל היא אמרה שלא. אבל יש כנראה איזו קרבה מסוימת. אז זה יכול להיות. אבל מה זה? היא הייתה השפיץ של הזה, הסופרן שלה. השפיץ, זאת אומרת, מבחינה קולית. השפיץ של האקורד. בדיוק. כמו הבוב בתזמורת. היית, נשמענו את כל השירים שאתה איבדת עם צוות הוואי של פקוד המרכז, וכרגע אנחנו עוסקים בצוות הוואי של הצנחנים, להקת הצנחנים. נשמיע לך משהו מהם? היה שיר אחד שאני חושב שאיבדתי משהו של הצעדה.
איזה? שיר, נה, טה, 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 טה. נו, זה כבר שמענו, שמענו. היה, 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 כן. השמענו את זה עכשיו, אבל מה שקרה הוא... התפעלנו מהננה. מה? התפעלנו מהמילים. זה היה משהו לצמחנים, אני חושב. כן, אבל מה שקרה הוא, שאחרי שאתה איבדת את זה, אז מצאה את זה דרור חפקי ואיבדה את זה מחדש. והיא הוסיפה, היא הוסיפה אז כלים עממיים שהיה אז באופנה, כל מיני מרקסים עם קצת צעצועים כאלה. כן, מרקסים ומקלות. משולש. אני אפילו לא שמעתי את זה. כן, כן. מי היה לא משולש? נשמע את זה כרגע. אני. בטח אני. אז זה עיבוד שהיא עשתה לצוות הוואי של הצרכנים? לא, את היית לא משולש. את היית לא משולש. מה שאני כן רוצה להשמיע לך עכשיו זה למה גנב אדם את התפוח. וזה כתב בני נגרי, שאז התחיל את דרכו. רבקה משולח את המילים, ושוב דרור חפקין שאיבדה את השיר. וזה אנחנו שרנו? צבע של הצנחנים, וזה נשמע כך. אני כולי עוד. זה התחלת הרוק. תקופת הרוק של הלהקות. אני זוכרת. זה כבר לא בזמנים כזה, לא? יש לך ראות כבר, רק אנחנו. לא, את לא, זה שלנו. נגיד, אז היו משהו. היה לנו בעיה עם מילים, אז שמנו גם על נה נה נה, מומומור ווואו ווא. לא היה זמן לחזרות. היא צריכה להתמוגע כאילו זה היה. אתה מכיר את זה. לא נורא. פעם ראשונה שאני שומע. צרויה. היה לך פה סולו של ריקוד. של ריקוד. שאני אמור. כן. היא עשתה הכל, גם נקרא בחליל. השיר הזה, אני אף פעם לא שמעתי את זה. הוא נשאר? מי זאת? זאת ימית ימית, אני נשבעת לכם. נתנו לי שורה. שימון! לא הייתה שמים עליך, תתנו נשיקה. זה גולי, גולי. גולי. אני בשיר הזה הייתי בים גם. לכן גנב תפוח. כאן, בקטע הזה, צרויה רקדה. בקטע הזה. לא נתנו לו הזדמנות ללמוד את החיים. תתאי. נתנו לדוכבה נרתם בעול הניסויים. في ادعم يتس اكثر بتوس با اه لا كان بس لا نايم لها ولا تاع شمس كده ايوه ايوه ابا انتوري انت كان بصور قدام بصور لا شيرين ما فيش بس لا بنت كده ماشي خط اربعه خبال شتا ما خلمين لا אנחנו היינו באים עם ארגזים, היה לנו ארגזים, זוכרים? קוביות כאלה. קוביות, כן.
לכן גנדת קוביות כולם קוביות זה לקבוטים של לשרוק את הקוביות לכן גנדת זה אחד משהו לכן אתה רוצה לגמרי לאחלה. זה עינוי סיני, השיר. תדע לך כמה חיילים סבורים. אבל נראה, אתה עושה עוד מאוד. זה, זה כזה... זה הברכה של מי עכשיו, אל נחץ על הבננה. לפי דעתי באופן לא שרנו את זה. זה נגמר. אתה יודע, זיגמן? כן. אני על התפוח הזה יכול לברך שהחיינו. אני בחיים לא שמעתי את השיר הזה. שחיינו זה נגמר. אני לא יודע זה. גם אני לא שמעתי אותו, אני חושב. מה, אף פעם לא שמעתי את השיר. אבל לעומת זאת, מה שאנחנו עכשיו נשמע, גם אתה שמעת. הלהקות חוזרות, שירים במדים. בשעה זו עם להקת הצנחנים. אני חושב שמה שאפיין, מה שאפיין את, את הלהקה, היה של הראשונה, או היו בין הלהקות הראשונות, שהשתמשו בחומר שלקוח מהגולה, מלעז, מה שנקרא. מהגולה דבויה. למשל. גולת ליברפול. כן. לקחו חומר של הביטלס, ועשו אותו בעברית. זה נכון, דודו? כן, זה נורא מעניין שאני אחרי זה, אתה יודע, התפרסמתי, זאת אומרת, קטלגו אותי, זמר ארץ, שיר ארץ ישראל כזה, כן? ואז אמרתי שהשיר הראשון, שהסולו הראשון שלי, זה היה בכלל הביטלס. אתה מבין? זה היה משהו מוזר. זה היה שוטה על הגבעה. שוטה על הגבעה, כן. מי כתב את המילים, אתה זוכר? רימון הדינור. מה פתאה? כי התרגום. כן, תרגום. מי כתב את המוזיקה? לא אילה. ואיך... איך קיבלו את זה, דודו, איך קיבלו את זה חיילים? איך קיבלו את זה חיילים? אהבו את זה מאוד. אהבו את זה מאוד. כן, קבל טוב. תשמע, זה היה שלאגר, הסיפור הזה של הביטלס הזה. זה היה די ראשוני זה היה. כן, זה גם היה שפשוט שר החינוך לא רצה להביא את הביטלס לארץ, והיה קמפיין כזה, שהביטלס יקלקלו את הילדים. בטח. אני לא יודע למה, אתה מתקשר לזה עם סמים. תמיד, מי ששר בארצות הברית הוא גם לוקח סמים. ואם הוא לוקח סמים, אז כמובן שידביקו את כל המדינה בסם. איתן, אם אתה עוד איתנו, אז אני מזמין אותך לשמוע את השוטה על הגבעה, הסולן הוא דודו, אבל המקלה ברקע, אני חושב שיהיה לך הרבה הערות. אז אל תעיר. למה לא? אנחנו נגיד לך... אני לא אחראי על זה כבר. נכון, נכון. אני כבר הייתי משוחרר. כן. נגיד לך לילה טוב, אבל תצטרף איתנו להאזנה. אוקיי, תודה ולילה טוב. לילה טוב, לילה טוב, איתן. השוטה על הגבעה. אתם זוכרים מי הנגנים פה? מי הנגנים? הנגנים אתה. הבוקר תשאר שמש כבר מאירה אך הוא עדיין חולה עדיין לא רע אך עפיו מקפל בראשו פסי סיבה כל הסביבה יודעת השוטה עלי הגבעה רק בצפות על שפתה שמולי קאו ואין כלום, ואין אב, רק שלווה, רק שלווה. אלף צבילים של צחוק ומלמוד ועקבותיו פוסעים תמיד כלבלב וחתום ומקשיב שעות לשקר לא חושב על שום דבר כל הסביבה צוחקת השוטה על הגבעה רק בצחוק על שפתה ואין כלום ואין אף רק שלווה רק שלווה אפילו הפוטס לא עשו את זה, אולי זה פעם פעם.
מקשיב שעות לשקט, לא חושב על שום דבר. כל הסביבה צוחקת, השוטה עליה גבעה. סולו צויה. לבדו רק ציפורים קטנות אוכלות ישר מידו, כל השכנים סביב לו רצותים עשרי שפה, רק הוא חושב וטוב לו השוטה על הגבעה, רק בצחוק על שפתיו שימו ספיר, שימו ספיר בצוריה. שימו נגן חלילים. אני חושב שאחד האנשים ש... זה היה לפני כמה שנים. לא חשוב, לא 30 שנה. אני חושב שאחד האנשים, אחד האנשים שהעלו את הלהקה הזאת על הפסים האלה של הביטלס, של החומר הזר, היה לא אחר מאשר לואי להב. לואי להב, אני זוכר שהוא הגיע בכלל לצוות. דרור חפקין באה לאיצ'ה ואמרה לו, יש לי בחור אחד נחמד, הוא מוזיקאי בחסד. רק יש לו בעיה אחת, הוא נמצא עכשיו בכלא. אז אם אתה תוציא אותו, אתה תביא אותו לכאן. אני רוצה לקרוך בזה באמפה. הוא היה בכלא כי הוא רצה להיות בלהקה הצבאית, אז זרקו אותו לכלא. היה צנחן, כן. היה רבת אז, אני זוכר שפתאום... היה בושה, זאת אומרת בושה, זרקו אותו לכלא. עשינו חזרות אז אצל דרור חפקין בבית, ואיצ'ה אז היה שם גם כן. ופתאום נכנס איזה צנחן אחד, בעל גוף, רבת, אני זוכר, נדמה לי הוא היה, וניגש לאיצ'ה... אני רוצה להגיד לו, תודה רבה, בא לחוץ אותה ידית שאומר לו, סליחה, יש מרחק, שמול מרחק. אז היה... חבר של אליה פתאום. כן. אגב, מה הוא עושה היום? תכף נשמע, הוא איתנו על הקו, ינקלה. לואי? טוב, גם אז הוא היה מוכשר מאוד. לואי איתנו? רוב התקליטים, שלמה ארצי, זה... אני חושב שעכשיו אני מוכן ללחוץ את היד. אני חושב שלואי נמצא איתנו על הקו, כן? לואי איתנו? לואי, שלום, מה שלומך? היי, בסדר גמור. תראה, נמצאים פה כל האנשים מהצוות, וזוקפים לזכותך את, את הנימה האנגלו-סקסית של השירים, זה נכון? אני לא יודע. אנגלו-סקסית, אני אמרו לכן, הייתה לחדש אולי. אתה לא, אבל אתה הבאת את המוזיקה הזאת של הביטלס, אתה הכנסת אותה ללהקה. היה שיר אחד, אני... היו כמה שירים. היו כמה? כן. היו כמה שירים, אתה גם איבדת אותם. בטח, לואי, שלום, זה דודו. מה שלומך? אוקיי. היה שני שירים שזה היה די חוצפה אז בזמנו, אני חושב לקחת ולשיר אותם. מה אתה אומר? היה שותה על הגבעה שזה מילא, זה היה עוד איכשהו. אבל את ביקוז, מה שאנחנו עשינו לביקוז, אתה זוכר את זה? אני ממש לא. אתה לא זוכר. אז בוא, לואי, בוא נזכיר לך. אני לא מתפלא. בוא נזכיר לך, ואתה תראה איזה כברת דרך עשית מאז ביקוז ולעד היום. אתה איתנו? כן. הנה, תאזין לזה, אבל אז קראו לזה קר חם. זה היה האסוציאציות של שמעון ספיר. קר חם. המון של משה, של נגר. עוד הר כל כך חמור
די פתטי פה, דודו. אתה די פתטי. הקורות מרזיקים יפה, מה אתה רוצה? עודר כל כך שיר המקרפה שיר יפה שיר מופלא עדית לסדים לכתוב לואי? איזה ציון? איזה ציון היית נותן לזה עכשיו? אתה אומר. כן, זה פרה-היסטוריה. זה פרה-היסטוריה. אבל תראה, זה היה ניסיון מאוד מאוד מעניין. שתיקה? שתיקה כהודעה. טוב, לואי, ניפרד ממך. זה היה ניסיון מעניין, כי עד אז אני חושב ששארו בלהקות צבאיות רק שירים צרפתיים, במקרה הטוב. לואי, ניפרד ממך. מה? מה אתה שואל? שלום לכולם, ותודה רבה. תודה ולהתראות. להתראות, ביי. ונשמיע עוד שיר של להקת הצנחנים. אני חושב שמי שכאן סולן זה אורי שבח, נדמה לי ככה. נכון, אורי? כשרצים כולם בלי הרת מיובלת כבר גם גרם אז כולם נופלים בערב וצוצים רק אני מצר מנוח בשירים עד יש לי כוח ואני ממשיך לבד במרוצים אני צריכה נמרץ ויש לי עוד מרץ זה רק בגלל המרץ אם אין לי דרך ארץ זה רק בגלל המרץ זה לא אני אשם בכלל אם יש לי עוד מרץ קורי, אתה זוכר את השיר הזה? אתה יכול להצטרף אותו. חיילי את הארזות יותר מדי. אני צנחה לי מרץ, ויש לי חורף מרץ. אם אין לי דרך ארץ, זה רק בגלל המרץ.
זה לא אני אשם בכלל, גם יש לי עודף מרץ. צריך לצחק את החקן הכל בחרת מרד לבלי כל פחד גרמות. יש לי עצבנות רותחת צבנות שלא נמתחת, ותבינו שאני שחת זה אני. אני צופר עם מרץ ויש לי מרף מרץ, אם אין לי מרף מרץ זה רק בגלל המרץ, אם אין לי מרף מרץ זה רק בגלל המרץ, זה לא אני עכשיו בכלל אם יש לי עוד מרץ. ועשיתי גם בבית חולים הייתי, והתחלתי עם אחות ממש פרצץ, רק התחלתי ללטף נשברה לה כתף, כי אני כמו שאומרים פשוט עודף מרץ, עודף פרסומות. להקות חוזרות, שירים במדים. דיברנו הרבה על השירים, דיברנו הרבה על ההווי, אבל לא דיברנו על ההופעות. נדמה לי שאנחנו באנו בדיוק בתקופה שהייתה תחילתה אופוריה וסופה מלחמת ההתשה. איזה אנקדוטה קטנה על ההופעות, כיצד נערכו ההופעות, איפה נערכו ההופעות? אורי? היה לנו סדר שבתשע היינו כבר במסעית בבוקר, והיינו בדרכנו למוצבים. איפה במוצבים? מוצבים, אם היינו עושים תוכנית בצורה כזאת, בונים תוכנית במקום מסוים, גומרים ויוצאים למוצבים, או למוצבים בתעלה, או לבקעה, או לרמת הגולן. זה היה הסדר שלנו. כשהיינו גומרים את הסיבוב, היינו מתחילים בתוכנית חדשה. ובדרך כלל היה לנו כל יום איזה חמישה מוצבים. לפחות. ובערב בבסיס המרכזי. כן, ובערב בפני אוגדה או משהו כזה. וזה למעשה חישל אותנו ועשה מאיתנו מקצועיים. כל מי שממשיך עד עכשיו ונבנה, זו הייתה תקופה שבנתה אותנו. בנתה אותנו, סחבו קוליסות, זה עשה שרירים. קוליסות, ארגזים. קרביים ממש. והיינו מתמצאים בכל דבר. היינו גם לא רק סוחבים קוליסות, היינו גם מסתם סאונד ובודקים כל דבר שצריך באופן מקצועי. והזמן היחיד שהיה לנו לנוח זה היה בין מוצב למוצב. אז אם היינו נחים, אם היינו בבקעה, אז היינו כולנו מלאים אבק כמו קמח. ואם היינו ברמה אז היינו קופאים מקור, ובתעלה כבר חטפנו איזה הפגזה כאשר נסענו למוצב מרוחק ולמוצב טמפו. מוצב הכי צפוני. כן, הכי צפוני. דבר גלוי, כי כבר זה לא בידינו. יכול לדבר גלוי על זה. זה כבר לספר את זה. הוא חושש להגיד שמות וכי יוצא בהם. גם יש שלום עם המצרים כבר, אז אתה יכול לדבר גלוי. אבל דרך אגב, זה היה חידוש, כי בצוות הוואי הראשונית, שאתם שלחתם אותנו אך ורק לבקעה. נכון. לא עזבנו את התחום של פיקוד המרכז. אף אחד אחר לא רצה לשמוע אותנו. אלה היו בפקודה. כן, אז אם אנחנו מספרים על ההופעה הזאת שהייתה לנו במוצב טמפו, אז אני זוכר שאת הבנות השאירו בבלוזה, ורק הבנים יצאו עם קומנדקר של מזון, בכדי ש... בתוך שיירה. בתוך שיירה, ואברהם ודודו, ואני חושב שלוי היה, ואני, היינו בקומנדקר של מזון, קמח ועגבניות מהצדדים. וזאב, מה שאז נקרא זאב, זה היה טיל כזה שאז ניסו. כן, כן, אבל זה, שהיינו, שהגענו לפני המובלעת של ה-300 מטר, שלא הייתה שם חומה של חול, שתגן, ושלא יראו אותנו באינפרה אדום המצרים. הסוללה, קראו לזה. כן, הסוללה, אז עצרנו,
והלכנו ברגל כמו חיילים. הלכנו שפופים. שפופים, נכון? איזה הלכנו, רצנו כמו מטורפים, ירו עלינו. שפופים? לא, לא ירו עלינו. רק כשהקומנדקר התחיל לנסוע, אז הם קלטו, והרביצו עלינו מטר, כששואלים שואלים אותי, מישהו חזר מהעולם ההוא? אז אני אומר, כן, אני חזרתי. אז ראיתי את העולם הבא ממש ככה, והסתתרנו אחרי הגבעה, ובזכות הגבריאלים שאצלנו העיפו על המצרים, הזאבים העיפו אותם מצרים, וגם אותנו התפיצו למעלה, ועד שסוף סוף הגענו למוצב, אז החיילים אומרים לו, מה באתם לעשות כאן? הליצנים הגיעו. באנו לשיר לכם, לשמח אתכם. אז אמרו, אנחנו לא יכולים עכשיו לשמוע שום שירים, אתם לא רואים שאנחנו עובדים? אז אמרנו, אולי בכל זאת תשמעו איזה שיר. אמרו לו, תראו, עכשיו אנחנו ניתן לכם לאכול, להיות וגעתם. ניתן לכם לאכול, יש לנו טבח מעולה, נתנו לנו אטריות, אני זוכר, אטריות משובחות. ותנוחו, ונראה, למחרת, בלילה, גם נחזיר אתכם. אז התחננו בבוקר, שקצת נחנו, התחננו שישמעו איזה שיר שניים, ובאמת היה איזה חייל או שניים ששמעו כמה שירים ששרנו, וזו הייתה חוויה שהייתה לנו כאן שם במוצב. וצריך לציין שגם, אני חושב שאנחנו היינו צוות הכי קרבי שהיה בצבא. כל אחד אומר את זה, כל מי שהיה פה אומר את זה. לא היה צוות שחטף הפגזה כזאת בצבא. לא היה דבר כזה, שחצו מובלעת של 300 מטר והלכו שפופים עם רובים, בקושי ידענו לירוא. גם לא היה צוות שכל כך לא רצו אותו. זה לא נכון. חברים. אם לא היו רוצים אותנו, לא היינו מופיעים שיהיה 6-7 הופעות ביום. המצרים לא היינו יותר, המספר שלנו היה גדול יותר מאשר החיילים. בדרך כלל. חברים, לקראת סוף השידור, בואו נשמע מה עכשיו עושה כל אחד מאיתנו בימים אלו. אסתי, מה את עושה היום? אני בעצם כל השנים משחקת בעיקר בתיאטרון, אם כי בימים אלה, כמו שאמר איתן שפירה בטלפון, אני נמצאת אצל הרבה אנשים בסלון ערב-ערב בטלנובלה, לחיי אהבה, אבל אני משחקת בתיאטרון, גם עכשיו אני בהצגה בצוותא, חופשה בפראג בקומדיה, בתיאטרון לנוער, בהצגות עצמאיות. איצ'ה, מה אתה עושה היום? כבר סיפרת לנו, בוא תספר לנו עוד פעם. אני עובד על הפנסיה השלישית, ואני מנהל מוזיאון שנקרא מוזיאון מכון הילון. זה מפעל תת-קרקעי לייצור תחמושת מימי הגנה. 8 מטר מתחת לפני האדמה, הוא ממוקם בקריית המדע שברחובות, שעות הפתיחה, אני כל בוקר. זה בעל כמובן שכל העם מוזמן. נבוא בהמוננו. אישה הולנדר שהיה אקורדיוניסט שלנו, להבדיל מיעקב הולנדר, תמיד, שלא עשו את זה הזאת. מה אתה עושה היום? אני הפסקתי לנגן לפני 3 שנים. למה עשית לנו את זה? למה? זה סיפור ארוך. והיום אני מסיע את אלה שפעם ניגנתי להם. אביב הגר, מה את עושה היום? אני גם כן, מכיוון שקיבלתי רק שורה אחת סולו, אז הבנתי שהצד החזק שלי זה משחק ולא שירה. למרות שאחרי הרבה שנים גיליתי שדווקא גם השירה היא צד חזק אצלי. אני משחקת. איפה? תיאטרון, בטלוויזיה, בקולנוע. עכשיו אני עושה, באמת גם כן משחקת בצוותא בהצגה. הצגה לנוער. יצא לכם לשחק ביחד? לא. לא, אני לא חושבת. כשאסתי הייתה בקאמרי, כשהיא עזבה, אני הצטרפתי לקאמרי, משהו כזה. ועשיתי הרבה טלוויזיה וקולנוע, טירונות. שמעון. צרויה, מה את עושה היום? צרויה להב. אני משוררת של מה שנקרא שירי זמר. קודם כל, ספרי לו שהרבה שירים של ריטה את כתבת. 4 שנים של ריטה, אני כתבתי של גידי גוב, של יהודית רביץ, של פוליקר, של אנשים טובים. ואני מלמדת. מלמדת מה? מלמדת כתיבה יוצרת וכתיבת שירים, מה שנקרא סונג רייטינג. מלמדת מוזיקאים, ועומד לצאת בקרוב ספר פרוזה ראשון שלי. וואו. בעוד כמה שבועות ממש. יופי, שבשעה טובה. אורי, מה אתה עושה היום? מאז שהייתי בצוות הבית הצנחנים עד היום, הקמח שלי זה השירה, והמים שלי זה התורה. יפה מאוד. דודו. אני בקיבוץ, גם שר, גם מנהל כל מיני דברים, ויש לי גם תוכנית רדיו שאני הכי נהנה לעשות פעם בשבוע שם בצפון.
גם עובד בקיבוץ. קצת, לפעמים. זיגמן, מה אתה עושה לא אמרת לנו? מה אני עושה? הלהקות חוזרות, שירי במדים. זה פול טיים ג'וב, הלהקות חוזרות.